הנה, אני עכשיו מצלם. אתה מצלם ואני רוצה... כן, לפני... אני רוצה להיות ביוטיוב. בוודאי, בוודאי, תשמע. זהו, אמבטיה תהיה חדשה. ממש חדשה. הרוב אני נקה אותה, כל הכתמים פה, יש לך פה חלודה. יהיה ממש חדש. רבותיי, תחזיק את המצלמה. רבותיי, חידוש אמבטיה זה דבר מדהים. במקום לשבור ולהרוס את החרסינה ולהרוס את הצנר, הבן אדם ב-800 שקל, בשעתיים, 3 שעות עבודה, יש לו אמבטיה חדשה. גם חסך כסף, גם חסך זמן. שימו לב, עכשיו הוא פירק את השירותים. תראו איזה צרות. תראו איזה צרות. עכשיו אני פה צובע לו, בלי פירוק. תראו איזה הבדל, שילם אלפי שקלים, ופה בשעתיים יש לו אמבטיה חדשה. למה אתה עושה טעות כזו, אדוני? אני יודע, בדיעבד הייתי צריך לשאול אותך לפני כן. לא, אבל, נורא, לא, קורה, לא, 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 הייתי צריך לשאול אותך לפני כן, ו... לא נורא. הטעויות משלמים. לא נורא. אם עשיתי טעות, לא נורא. מלא, לא נורא. כל, זה... דבר, כל דבר שנגמר בכסף, שטיות. זה לא נורא. כסף זה לא הכל בחיים. נכון. יפה, העיקר שזה יהיה חדש.